אבא, כמעט שבת שלום. שבת שלום. פרשת השבוע, פרשת באב, ואנחנו מדברים על שנת השמיטה. 6 שנים תעבדו את האדמה, ובשנה השביעית, שנת שמיטה, לא נוגעים. ובאמת, האנשים אומרים, איך יכול להיות? מי ייתן לנו לאכול? יש פה כמה עניינים. קודם כל אומרים שאחרי 6 שנים שהאדמה עובדת, היא צריכה שנה אחת של שקט, שנה אחת של מנוחה. דבר שני אומרים, כל 6 שנים בעצם, כולם שמרו שבת חוץ מהאדמה. היא עבדה, היא שרישה, היא זריעה, היא צמיחה. אז שיתנו לה בשנה אחת את כל השבתות. יש עוד עניין הבא, שבשנה השביעית אנחנו משאירים את האדמה כמו שהיא, את היבול כמו שהוא, ואז עניי העם באים לקחת. זה עניין של אחדות. אבל הדבר הכי חשוב, זה עניין של אמונה. איפה אנחנו מאמינים שבכל זאת הפרנסה תגיע? שבכל זאת בשנה השישית, לא השביעית, יהיה לנו כל כך הרבה תבואה שזה יחזיק לשנה השביעית. וכאן נמדדת העניין של האמונה. ברגעים האלה, גם בשבת אגב, לשמות, לנוח ולהאמין שתמיד אנחנו מושגחים, לא רק שאנחנו מצליחים, לא בכוחי ועוצם ידי הצלחתי, כי גם בהצלחה וגם בשמיטה, השם איתנו. שפרשת השבוע תהיה להחזרת כל הנדרים, כל השבויים, כל החיים והחיילות, בקרוב, ונאמר, שבת שלום.